אני מאמין גדול בכוח עליון ובאלוהים. אני מאוד מאוד אוהב את הפילוסופיה היהודית, אני מחובר אליה, כמו שאני גם מחובר לבודהיזם וכמו שאני מחובר להרבה מאוד תורות. אני מלכד את כולם, אני לא בהפרדה, אני מאחד את כולם, לכל אחד יש חוכמה להביא, וככה אני לומד ומתקדם בחיי עם החומרים שמצבים בפניי. אז אני לא מצומצם בצער ואומר רק זה, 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 כי אני לא חושב שזה דבר נכון לאדם בכלל. אני שם ואני כאן ואני בכל, אתה יודע, אני לוקח מכל אחד, מכל תרבות. אני חושב שזה, ככה אני בוחר לחיות את חיי, בהמון כבוד, כמובן. ליהדות, שיחה קירה, מת על הפילוסופיה היהודית ועל החוכמה, צוער מדהים, צוער מדהים.